קחי לך כמה רגעים לעצור ולהיות בתשומת לב, להחזיר את הנשימה, לקחת כמה נשימות עמוקות, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, להרפות, להתקרקע. את עומדת יחפה על האדמה או על הרצפה, לחוש עם כל חלקי כף הרגל את הקרקע, עם הבעונות, עם הכריות, עם הקשת, עם צד הרגל, עם העקב. את הטמפרטורה, את המרקם, איפה נעים בנוח, איפה פחות. לקחת שאיפה ונשיפה. האוויר נכנס ויוצא דרך כפות הרגליים. שולחת אנרגיה מטה, ישר לרצפה, לאדמה, אל כדור הארץ, אל מרכז כדור הארץ. סופרת חזרה את האנרגיה ממרכז כדור הארץ אל האדמה, אל כפות הרגליים שלך וחזרה לכל הגוף. בעיניים עצומות, לקחת עוד שאיפה ונשיפה. את יכולה לחזור לתרגיל הזה שוב ושוב. לנשום ולהתמלא עד שאת מרגישה נינוחה ורגועה. את יכולה לחזור לשגרת יומך.